סימן תוף ת״מ סעיף ב׳. כהמשך למה שלמדנו בסעיף הקודם, שחמצו של גוי שנמצא ביד יהודי, אם היהודי קיבל אחריות מגניבה והוועידה, או אפילו לפי שיטה מסוימת, אם הוא קיבל אחריות על פשיעה בלבד, והחמץ נמצא ברשותו של היהודי, הדין הוא שהיהודי חייב לבאר את החמץ הזה. אף על פי שהוא לא שלו, הוא של הגוי. אבל כיוון שיהודי קיבל עליו אחריות והוא נמצא ברשותו, הוא חייב לבאר אותו. כהמשך לכך נלמד בעזרת השם בסעיף ב' שבאופן כזה שהגוי הפקיד חמץ אצל יהודי והיהודי לא חייב באחריות החמץ הוא לא חייב לבאר אותו נקרא בפנים ואם אינו חייב באחריותו אינו חייב לבערו גוי שהפקיד חמץ ביד יהודי והיהודי לא התחייב באחריות החמץ היהודי לא חייב לבאר את החמץ אפילו הוא כבוש תחת ידו כגון שהוא גר תושב ושרו עמו בחצר. מסביר המשנה ברורה אפילו שהגוי נמצא בשליטת ישראל. סל כדאי תוך אמיניה שמכיוון שהגוי בשליטת ישראל, אז הממון של הגוי נחשב כממונו של הישראל, חמצו של הגוי נחשב כחמצו של ישראל, קומש מלון שלו. בכל זאת, אומר השולחן אוף, וצריך לעשות לפניו מחיצה גבוהה עשרה טפחים, כדי שלא ישכח ויוכלנו. חמצו של גוי שנמצא בבית ישראל, שנמצא ברשות ישראל. אף על פי שהישראל לא עובר על החמץ הזה, כיוון שהחמץ לא קיבל, היהודי לא קיבל אחריות על אותו חמץ של גוי, מותר לו להשעות, מותר ליהודי להשעות את חמצו של הגוי בביתו של היהודי, אם הוא לא קיבל על עצמו אחריות, אבל הוא צריך לעשות מחיצה גבוהה עשרה בפני חמצו של הגוי שנמצא ברשותו. למה? כדי שלא ישכח ויאכלנו. מה זה שונה מכל האיסורים שבתורה? אדם שיש לו מחלות אסורות בבית צריך לעשות בפניו מחיצה. צריך לעשות בפניה מחיצה כדי שהוא לא ישכח ויאכל את המחלות האסורות. מסביר המשנה בורא חמץ שונה, כי חמץ רגילים בו בכל השנה לא יבדיל לאין שמיני. לכן בחמץ חז"ל חששו שאם הוא לא יעשה מחיצה בפני החמץ, הוא עלול לשכוח ולאכול את החמץ. לכן חמץ של גוי שנמצא ברשות ישראל, באופן שהישראל לא עובר על החמץ הזה, כי הוא לא קיבל עליו אחריות. אבל מחיצה בפני החמץ הוא צריך לעשות, כדי שהוא לא ישכח ויאכל אותו. צריך לעשות מחיצה, לא סדין. סדין אפשר לעבור מתחת. ואינו יהודי שהניע חמץ בבית ישראל בלא רשותו כופה עליו כלי. אינו יהודי שהניע חמץ בבית ישראל ללא נטילת רשות מהיהודי, שלא מדעתו. עם כל זה... מסביר המשנה בוועבדת הרמות, אף על פי שהישראל לא נתן לו רשות להניח חמץ אצלו בבית, היהודי צריך לכפות עליו כלי. דהיינו, לעשות איזושהי היכר, איזושהי הבדלה בין החמץ לבין היהודי, כדי שיהודי לא יבוא לאכול אותו. זה הכל אם מדובר ביום טוב, שאי אפשר לעשות מחיצה. אבל אם הוא קודם יום טוב, שאפשר לעשות מחיצה, שיעשה מחיצה. ביום טוב עצמו, כיוון שאי אפשר לעשות מחיצה, הדין הוא שמספיק כפיית כלי, אבל בערב יום טוב, שאפשר לעשות מחיצה, תעשה מחיצה, אל לא תכפה כלי. כפיית כלי לא מספיק, אומר המשנה ברורה, שמא הכלי יינטל והחמץ יתגלה. אינו יהודי שמפקיד חמץ בכל המועד אצל היהודי, היהודי צריך לעשות מחיצה בפני החמץ. כדי שהוא לא ישכח ויבוא לאכול. בכל המועד מותר לעשות מחיצה. אלא אם כן מדובר באופן כזה שהגוי הניח את החמץ לזמן מועט. כגון שהוא עתיד ליטול את החמץ באותו יום. שאז... אומר המשנה ברורה, יש להקל די דה בכפיית כלי בלבד. כיוון שהוא עתיד ליטול את החמץ באותו יום.